בעזרת השם, אנחנו ביום שני אין לנו את השיעור בשערי העבודה של רבנו יונה, ותמידו שתמיד בסייעתא דשמיא, כמו שאנחנו רואים בשערי העבודה של רבנו יונה, זה יוצא בדיוק מתאים לזמן. אז אנחנו באות במבית, וכבר ביארנו, אומר הרב, כי המתפלל הוא כאיש מביא קורבן לפני בוראו, ונפשו כשורה ודבוקה בעליונים, בעולם העליון, עולם הנשמות, עולם הרוחני. שליח ציבור הוא כמו מלאך משרת, מקריב נפשותיהם של צדיקים. זהו שכתוב בחנה, וישפוך את נפשי לפני השם. שהייתה מתפעלת בכל ליבך, כאילו הקריב את נפשך, וכן אליך השם נפשי אשא. כלומר שאני מייסר נפשי בשבילך. וכן לפני השם ישפוך שיחו. ואומר נישא לבבינו על כפיים הלל בשמיים. וזהו שאמרו חז"ל, אהיה אשר אהיה. כשמשאתה אוהבי עמי, כך אני אהיה עמך. השם שומריך, השם צילך על ידי מניך, כלומר, הנה השם נתבח כמו צילך. שערי צילך, אם אתה משחק, לא משחק לך, אתה בוחר כנגדו ובוחר כנגדך, כך השם נתבח. השם שאתה מתקרב אליו ומתקרב אליך, כי אתה מתרחק ממנו ומתרחק ממך, חס ושלום. זאת אומרת כך, המתפלל הוא כמו אדם שמביא קורבן, כמו שדיברנו בפעם הקודמת, ומשל למפרים שפתנו. ויש את העניין של הקורבנות, שעליהם נאמר שלושה דברים העולם עומד על התורה ועל העבודה והגמות חסדים. תורה, כולנו מבינים שתורה זה עניין לימוד התורה שאם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ ושמתי. גמילות חסדים, גם אנחנו מבינים שזה מחזיק את העולם כולו על ידי גמילות חסד, שאחד עוזר לשני, אחד אכפת מהשני. שאין לנו בעוונות הרבים בית מקדש ואין עבודת הקורבנות, מה שמשלים את זה התפילה, ונשלמה פערים שפתנו, וכן נאמר בפסוק, ולעובדו בכל לבבכם, ואמרו חז"ל, איזו עבודה שבלב זוהי תפילה. התפילה היא עבודה, והיא עבודה גדולה, כמו שאנחנו יודעים, כמה צריך לעבוד כדי באמת לכוון בתפילה. בפרט שאנחנו נמצאים בימים הללו, נכנסים לראש השנה, נכנסים לעשרת ימי תשובה, ליום הכיפורים, כל העבודה של היהודי זה העבודה עכשיו, עבודת התפילה. להרבות בתחנונים, בתפילות, ולומר לקדוש ברוך הוא, עבדיך אנחנו. זאת אומרת, להגיע באמת למצב של לשפוך לפניו שיחי, צרתי לפניו אגיד. לשפוך. האדם עצמו כאילו שופך את נפשו, נפך את נפשו למים. מרוב אהבתו ותחינתו לקדוש ברוך הוא. כמה אדם צריך להתאמץ בתפילה בראש השנה. כמו שאמרנו, להתפלל ולבקש מהקדוש ברוך הוא שנזכה להמליך אותו עלינו. שזו למעשה המתנה הכי גדולה שאדם יכול לקבל ביום הזה. לעבוד את הקדוש ברוך הוא ותאר ליבנו, אנחנו אומרים את זה בתוך התפילה, ותאר ליבנו לעבדך באמת. שהכל יהיה מתוך טוהר המחשבה. טוהר המחשבה שלנו תהיה ממש ניקיון גמור. להגיע לתפילה שאני מסלק מעלי את כל ענייני העולם הזה. לא מבקשים בראש השנה, לא פרנסה ולא כלום, רק דבר אחד. אנחנו מתפעלים לקדוש ברוך הוא שיזכה אותנו, שאנחנו נזכה להמליך אותו עלינו למלך. אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות ושופרות, מלכויות שתמליכוני עליכם, זיכרונות שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה ובמה בשופר. בכוח מעלת השופר, כוח מעלת השופר היא גדולה מאוד. בספרי חסידות מסבירים שכוח השופר הוא, אתם יודעים, יש דבר שנקרא שאני מתפלל בפה. היה איזה אחד מגדולי האדמו"רים, אז היה לו כוח תפילה גדול מאוד. וכשבאו אליו ושאלו אותו, תלמידים, רבנו, מה, איך זה יכול להיות שפלוני כל כך הרבה שנים לא ילדים, ותפילה אחת שלך? אז אמר, אני אגיד לכם את האמת. יש פעמים שהתפילה מתפללים וזה לא עובד, כי יש הרבה מקטרגים, הרבה מסטינים על אותו אדם. אז שומעים אותם מקטרגים, וגמרנו. אמר, פעמים שמתפללים מהמחשבה. אומר, אני מתפלל במחשבה לקדוש ברוך הוא. ואת זה אין להם רשות ואין להם כוח לקלוט בכלל. זה מיד לקדוש ברוך הוא. תדעו לכם שבראש השנה כתוב בספרים שהשופר זה כמו הצעקה של הנפש מבפנים, בלי מילים. אחד נותן צעקה, אבא! נותן צעקה, כל העולם זז.
מה יש בתוך המילה הזאת? הכל. הוא שופך את... הצעקה הזאת למעשה זה איזה כל ליבו, זה כמו הסיפור שמובא מהבעל שם טוב הקדוש. זאת אומרת, מקום ישראל שפעם היו מתפעלים ביום הכיפורים, וכולם אתם יודעים, כל אחד ביום כיפור עם הרצינות שלו, ועם התפילה שלו, ועם הייחוד, התייחדות שלו עם הבורא, ועם כל הפחד והאימה, שעת החתימה. אז היה איזה יהודי אחד כפרי שהיה לו בן, שלא יודע כלום מהחיים שלו, לא תורה ולא שום דבר. כלום. והוא לא ידע אפילו כרוך טוב, אבל מאוד כאב לו שכולם יודעים להתפלל והוא לא. אז הוא נכנס לבית הכנסת. ראה שכולם מתפללים. אמר, אבל לא שומע, אני לא יודע להתפלל. אבל יש משהו אחד שאני יודע לעשות מאוד טוב, אני אעשה את זה לכבודך. הוא עמד בבית הכנסת ונתן שריקה, הכניס לאצבעות בפה, באמצע התפילה שומעים שריקה. כולם הסתובבים, שגע זה, רצו לצעוק עליו, לזרוק אותו, אבל שם אותו אמר, אמר להם, תדעו לכם, שריקה של היהודי הזה העלתה את התפילות של כולם. יש סיפור גם ברבנו הארי, אותו דבר, סיפור מרבנו הארי גם כן, מסופר, שבזמן רבנו הארי הגיע יהודי אחד מהאנוסים של ספרד. הוא לא ידע קרוא וכתוב, אבל הוא ידע שיש ספר, שאבא שלו הביא לו, שזה ספר תפילה. אז בבית הכנסת כולם מתפעלים, תראים לעצמכם, תלמידי הארי, כולם גורי הארי, כולם מראיות, כולם מקובלים עצומים. כולם מתפעלים בכוונות, הוא בא ויושב שם, הוא מחזיק את הסידור הפוך בכלל. הוא לא יודע איך לקרוא. וכולם מסתכלים עליו, כאילו, בואי נה, זה, מה עושה פה, מה הוא מתפלל. בסוף התפילה, תמיד היו שואלים את רבנו הארי, איך היו התפילות השנה? מי העלה את התפילות? ניגשו לרב הארי ושאלו אותו, רבנו, מה היה השנה? אמר להם, תגידו לי, מי זה היה היהודי הפשוט הזה שישב פה? הוא העלה את התפילות של כולם. אנחנו חשבנו שזה בא פה, סתם מה עושה בינינו זה. הלכו, חיפשו אותו, מצאו אותו. הביא אותו אצל הארי. אמר, אני יודע מה עשית, אבל אתה תספר להם מה עשית. הרב, מחילה, תחיל להתנצל, אני מצטער, אני לא עשיתי כלום, אני מתנצל אם קלקלתי, חס ושלום. אתה הגדול, תגיד לי מה אמרת. לא, התחיל לבכות, לא כבוד הרב, אני מהנושא ספרד. חיינו כמו גויים שם, היינו צריכים להיות אנוסים, להראות עצמנו כגויים שתופסים אותו, עושה איזה משהו, מכניסים אותו לו, מכניסים אותו לשם, כל היסורים של האינקוויזיציה, בר מינן, מדורות האותו דפה, דברים נוראים שאתם לא רוצים לדעת. אז ככה חיינו כאנוסים, אבל אבא שלי אמרתי, אל תשכח אף פעם שאתה יהודי, והביא לי את הספר הזה. באתי לפה, אני רואה כולם מתפעים, אני לא יודע להתפלל. אני אגיד לך את האמת, אני יודע א' ב' בעל פה. באמת שכל התפילה אמרתי א', ב', ג', ד', ה', ו', כל היום אמרתי את זה מההתחלה עד הסוף. ואמרתי לה כזה שהוא תראה, אני להתפלא לא יודע. אני יודע להגיד א', ב', קח את האותיות, תחבר מזה איזה תפילה שאתה רוצה, תעשה מזה, שיהיה בשבילך. אמר רבנו הארי, זו התפילה של תת התפילות של כולם, זה נאמר מתמימות הלב, מתארת הלב. צריכים לדעת כי כל לבבות דורש השם. ולעובדו בכל לבבכם. עבודה שבלב זו תפילה. תפילה לא עובדים אותה בפה. תפילה זה בלב. צריך שהלב של האדם, איך אומר שם הנביא, יען ניגש העם הזה בפי שפתיו כי יבדני ולי ברחק ממני. הוא מדבר בפה, הוא אומר מילים גדולות, אבל פה הוא לא באזור. רבותיי, לפחות בראש השנה, בן אדם מתאמץ לסלק מעליו כל המחשבות. ברוך, אתה, השם, אתה לא אומר לאף מקום. אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, האל הגדול, גדולתו אין חקר. הגיבור והנורא, הגבורה שלו זו גבורת אדם, זו גבורה שלא נגמרת לעולם. לא כמו האמן הרשע הטיפש הזה שאמר לאחשוורוש, שאמר לו, תשמע, לא רוצה להתעסק עם האלוקים של היהודים. אמר לו, לא. אמר לו, מה אתה? ראית מה הוא עשה למצרים? אמר לו, אז הוא היה צעיר. היום הוא כבר זקן. איזה משוגע. הקדוש ברוך הוא גיבור, אתה גיבור לעולם השם. אין אצלו הפסקה. זה משוגעים. הוא היה חזק, צעיר, היה זקן. אני עד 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 שיבה ועד זקנה, אני הוא, אני עשיתי, אני אשא, אני אסבול ועמלת. לכן, אתה גיבור לעולם השם, חיים אתי מה אתה רואה להושע. כל התפילה, להבין פשט מילים, לא מבקשים לך שעוד עוד כוונות של שום דבר, כן? לא מבקשים לך. כל מילה בתפילה צריכה לקבל משמעות. כל מילה. ובפרט בימים הללו שאנחנו מתפללים ומבקשים על מלכות השם, אל תבקש יותר מדי. תסתכל מה אתה אומר.
לדור ודור המליכו לאל כי הוא לבדו מרום וקדוש. ובכן, קדש עמך השם אלוקנו על כל מעשיך. תראה מה אתה אומר, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. כל פעול כי אתה פעלתו. אתם יודעים מה זה? כל פעולה שעשינו, נדע שהפעולה הזאת לא אני עשיתי, זה הוא עשה. אין עוד מלבדו. ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. תבין שהשם יצר אותך. יש מישהו שלא מבין שהשם יצר אותו? כן. אם אדם מעיז להתגעות על הקדוש ברוך הוא, סימן שהוא לא מבין מה זה שהשם יצר אותו. ההתפאר גרזן על החוצב בו? יש דבר כזה? דבר כזה שהמיקרופון הזה עכשיו יבוא ויתנשא עליי, יגיד לי, תראה איזה יופי אני מדבר? אתה מדבר או אני מדבר? זה שטות. האדם הוא כל כולו יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. וכל מה שאתה עושה זה מעשה השם. הרב יהודה יוסף, השם ישמור אותו פעם, סיפר. פעם הוא דיבר באיזה מקום, אז הוא אמר, רבותיי, אני לא, אני אומר לכם את האמת, השם לא עוזר. השם לא עוזר. אחד השני, מה קרה לרב? אמר להם, הוא לא עוזר, הוא עושה הכל. הכל הוא עושה, הוא לא עוזר. למה שמי שהשם עוזר? הוא לא עוזר. הכל הוא עושה. תדעו לכם, רבותיי, זה ככה. וידע כל פעול כי אתה, ויבין כל יצור כי אתה, ויאמר כל אשר נשמה באפו, אדוני אלוהי ישראל מלאך ומלכותו בכל משלה. זה ראש השנה. להגיע שהראש, ראש השנה, שהראש יעבוד. אמרתי לכם, יש אנשים אוכלים ראש כבש, הבעיה שגם הראש להם ראש של כבש. הוא לא בעולם הזה בכלל. הוא חושב מחשבה כמו בהמה. כמו בהמה. ידע, שור רבוס בעליו. ידע שור קונו, חמור רבוס בעליו. הוא רואה את היבוס בתוך בעלים שלו. הנה האוכל. מה אתה מכיר חוץ מהאוכל? הבעלים שלך באמת. שאדם יפתח את העיניים שלו ויראה. בואי נע. כל השנה, מה אני עושה עם החיים שלי? איך אני מתבונן על העולם? איך אני מתבונן על עצמי? איך אני מתבונן על מעשה ידיי? אני באמת מאמין שמה שאני עושה זה לא אני עושה. זה באמת, הפרנסה זה מאיתו התברך. הצלחת בעבודה, זה הקדוש ברוך הוא נתן לך. כוס ישועת עשה, שם השם יקרא. חס ושלום להפך, צרה ויגון נמצא, שם השם יקרא. אין דבר שהוא לא מאת השם, הכל בא ויורד מאיתו התברך. אם אדם ידע את זה, רבותיי, ואדם יהיה משעובד לקדוש ברוך הוא, אין סיכוי בעולם שאדם יחשוב אפילו על חטא. אין סיכוי בעולם. מי שממליך את הקדוש ברוך הוא באמת על כל הרמה חבריו שעשה גידה, ואין סיכוי שהוא יחטא. הוא לא מסוגל למרות במלך, כי הוא רואה אותו כל הזמן, שיביתי השם לנגדי תמיד. הוא חי אלוקות. מה זה ללכת נגד התורה? מה זאת אומרת לעשות משהו שהתורה לא מרשה, שהשם לא מרשה? אני עוד פעם חוזר ואומר את המילים, רבותיי, תחשבו על זה. איזה חצוף הוא האדם. אנחנו אומרים, אשמנו, בגדנו. אתה מבין את המילה של בגידה? מישהו מבין פה מה זה המשמעות של בגידה? מה עושים לבוגד? אתם יודעים? אחד שבגד במולדת, בגד במדינה שלו, תופסים אותו, מה עושים לו? זה הרי אוי ואבוי. רבותיי, אדם בוגד בקדוש ברוך הוא. אתה אומר בגדנו, אתה מבין את משמעות המשקל של המילה הנוראה הזאת שאומרים שאתה אומר בגדנו, אני מודה שבגדתי? מה זה בגידה? רבותיי, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות. 10 דיבורים, 10 מאמרות. הגמרא אומרת מסכת חגיגה, גם בראשית ברא אלוקים, בראשית נמי מאמרו. כל מילה, ויאמר אלוהים יהי אור, הנה מאמר. רק אמר יהי אור, אתה יודע מה נהיה? כל השמשות שיש בשמיים, אין רק שמש אחת, יש מלא שמשות, כל השמשות שיש בשמיים, כל הכוכבים, כל המזלות, הכל נברא במילה יהי אור. אף אחד לא אמר לא. אתם קולטים מה זה? בעולם, תדשי הארץ דשא, כל העולם נהיה מלא דשאים, מלא כל מיני סוגים של דשאים, של כל מיני עשבים, כל זה במאמר אחד. והקדוש ברוך הוא אומר לך, לא תגנוב. אתה לא שומע ביקורו. זה מטורף. הבריאה קמה בעשר מאמרות, ותראה כמה הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו בתורה. תראו כמה דיבורים. וכולי היי ואולי, הלוואי שיהיה מישהו מקשיב. איך יכול להיות, רבותיי, שהאדם הקטנצ'י כזה עומד כאן למטה ומתפאר על השם יתברך, ומתחצף, ועובר על דבריו, ומנותן פירושים אחרים למה שהתורה אומרת, בגדר של מגלה פנים בתורה שלא כהלכה, שאין לו חלק לעולם הבא. רבותיי, זה לא נעשה מרוע, תדעו לכם. זה נעשה מאטימות לב. הלב של האדם נאטם. ונטמתם בם, אל תקרים, ונטמתם אליו וניטמתם. האדם נעשה מטומטם. שהרבה חושבים שהמילה מטומטם זו כללה. מטומטם זה אטום. עבירה מטמטמת, היא אוטמת את הלב וסוגרת לך את הלב מלשמוע דברי תורה, מלשמוע דברי תורך, מלשמוע דברי מוסר. אתה רואה את זה בשטח.
אתה רואה את זה בשטח. חילה, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אתה רואה את זה בשטח, אני מגיע למקומות לדבר בהשכרות, בבתי אבלים. אוטומטית אתה קולט אנשים שלא מסוגלים, אני לא מדבר ולשמוע רב, אבל לראות רב נהיה להם כבר פריחה בגוף. מה קרה? מי הגיע? למה? למה אתה נבעל? עזוב, הדתי. מה הוא הולך להם? הוא מפחד מהאמת. הוא לא רוצה לשמוע. מוסר חכמים אבילים בזו. שמעתם? מוסר של חכמים האביל בוזה אותו. אתה רואה אותו פתאום יושב באי נוחות. אני אומר לכם, אני לא משנה משהו. אני כבר יש לי דוקטורט בזה. אני יותר מ-30 שנה, 35 שנה. אני אומר לכם, אני יכול להיכנס לבית אבלים ולהצביע לכם מההתחלה. זה יצא, זה יצא, זה יצא. זה רק עניין של זמן. לא טועה בחיים. כאילו איזה... הוא קלינטון. מה יש לך עם הטלפון? כאילו איזה הוא עסוק, אתה מבין? ואתה רואה, הוא יוצא החוצה. למה הוא יוצא? הוא לא רוצה לשמוע. הוא מפחד מהאמת. הוא לא רוצה לשמוע, הוא מפחד מהאמת. עזוב אותך, הרבנים ממציאים. מה אני יכול להמציא, תגיד לי? מה אני יכול להמציא, גמרות? לא, גמרות זה גם רבנים. טוב? פעם אמר לי מישהו את זה. אמרתי לו, גמרות זה רבנים. אוקיי. אז בכל מי אתה שומע? בכל הקדי, פחה, אחרי מי אתה הולך? לא, תשמע, יש תורה. אמרתי לו, מה כתוב בתורה עצמה? אתה כן יודע? אני מתערב אותך שלא. אתה לא יודע כלום החיים שלך. אז מה אתה מבל את המוח? חוץ מזה, אפשר להבין את התורה שלנו בלי תורה שבעל פה? בלי חכמים אפשר להבין מה כתוב בתורה? שום מילה, אין לנו השגה והגה. תורה שבעל פה, בניגוד לדעות של הרבה מבולבלים, תורה שבעל פה ניתנה בסיני ויחד עם תורה שבכתב. כל מה שאתה רואה בגמרא היום, זה נמסר משה רבנו בסיני. משה רבנו חז"ל אומרים, היה 40 יום ו-40 לילה בשמיים. היה 3 פעמים 40 יום ו-40 לילה. 3 פעמים, סך הכל 120 יום הוא היה. 40 יום ו-40 לילה הראשונים, כן? שהלך להביא את התורה. 40 יום ו-40 לילה שהלך לבקש מחילה, סליחה וכפרה. 40 יום ו-40 לילה שלוחות שנויות. סך הכל 120 יום. מה היה עושה משה בשמיים? אומרת הגמרא, ביום היה לומד תורה שבכתב. ובלילה לומד בפי הקדוש ברוך הוא תורה שבעל פה. מי לימד משה רבנו תורה שבעל פה? את כל הגמרא שלנו, מי לימד אותו? ישר מהבורית ברח. פה אל פה אדבר בו. יושב ולומד עם הבקשה, חברו אותה. אחד אומר לך, למדתי עם רבי שמעון בר יוחאי. משה רבנו לך, למדתי עם משה, עם הקדוש ברוך הוא. אה? עם הבורא. כן, איתו הוא למד תורה. הוא לימד אותו. רבותיי, תקשיבו טוב. ולא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל על התורה שבעל פה, שנאמר, כי על פי הדברים האלה קראתי איתך ברית בחורב. על פי, על פה. אז לא רק שתורה שבעל פה היא מחויבת המציאות, בלעדיה אין תורה שבכתב. למשל, אני אקח דוגמה שאני תמיד אוהב להביא אותה. כולנו מניחים תפילין, נכון? ברוך השם. מישהו פעם ראה תפילין, שפיץ, כמו טיל, תפילין מתומנות, שמונה קצוות יש להן, תפילין משושות, תפילין בצבע סגול, בצבע אדום, בצבע ירוק. מישהו פעם ראה תפילין של ראש עם בית אחד במקום מחולק לארבעה בתים? מי אמר שבאמת בתפילין של ראש צריך להיות ארבע בתים וביד בית אחד? ביד יש בית אחד שמגולגל שם קלף שיש שם את כל ארבעה פרשיות, שמע והם שמוע הקדש והיה כביכה, ובראש זה מחולק לארבע בתים וכל פרשייה לבד בתוך בית בפני עצמו. מי אמר את זה? מי אמר שתפילין צריכות להיות שחורות? מי אמר מרובעות? אומרת הגמרא, מרובעות הלכה למשה מסיני. שחורות, שנאמר שחורות כעורב, הלכה כמשה, למשה מסיני. תפילין צריכים שיהיו בין העיניים ארבעה בתים וביד בית אחד. איך יודעים? והיה לך לאות על ידך, אות אחד. ולתותפות בין עיניך, שימו לב למשהו מאוד מוזר. תותפות בין עיניך, יודעים שזה ארבע תותפות, אומרת הגמרא, תותפות? זה שני מילים. יש מדינה שנקראת אפריקי, ויש מדינה שנקראת קדפי. מה זה קדפי? קדפי? מי זה? אומרת הגמרא, תת בקטפי 2, פת באפריקי 2. 2 ועוד 2? הנה, אתם נורמליים, ברצינות, בוא נחכה, קטפי, אפריקי, טוב שלא הבאת לי עכשיו, אני יודע מגואטמלה. מה זה? זה התורה. מישהו ראה פעם אחת בעולם, בסין, ביפן, באינדונזיה, בג'הנם, יהודים, תפילין אחרות, יראה לי, אחד, שונות, אין ארבע בתים בראש ואין אחד ביד. האם יכול מישהו לעשות את השינוי הזה בעולם? תגידו לי אתם.
שום שינוי, לא תראו. קחו את סוכות, עכשיו מתקרב סוכות. ולקחתם לכם ביום הראשון, התורה אומרת לנו, פרי עץ הדר, כפות תמרים, ענף עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם שבעת ימים. אוקיי. מה זה פרי עץ אבות? ולקחתם לכם ביום אחר, פרי עץ הדר. מה זה פרי עץ הדר? פומלה. תפוז. אשכולית. מנדרינה. טמפל. או אולי חושחש. יש מלא. מי החליט שזה אתרוג? רבותיי, הגמרא דנה בגמרא מביאה ראיות. מי זה אתרוג? אדר באילנו משנה לשנה, פרי עץ אדר, אדר באילנו משנה לשנה. פרי עץ אדר, אל תקרא אדר אלא אדיר. כמו בדיר יש קטנים ויש גדולים. על העץ של האתרוג תראה אתרוגים ענקיים כאלה וכאלה קטנים. שאתה לא תמצא את זה בעץ אחר. זה פרי עץ אדר. אז אדר זה אתרוג. טוב? כפות תמרים. אתם יודעים מה זה כפות תמרים? מי שיסתכל על כפות תמרים, הכפות, זה הסכך. תראה אחד בא לבית כנסת עם סכך כזה. מה זה? אני באתי לענע לולב. אתה באת, רוצה לשים את העיניים, תגיד לי מה, אתה השתגעת, הלך החוצה. מה אתם יודעים שלולב זה הכפות תמרים? כפות, כפות. הכפות הוא כפות. לשון כפות, סגור. זה הלולב. למה נקרא שמו לולב? לא לב, אין לו לב אחד, לאביב שבשמיים. טוב. ענף עץ אבות. זה כבר בכלל מסובך. ענף עץ אבות. מה זה עץ אבות? אבות? אומרת הגמרא, אבות זה צריך שיהיה שרשיראות. אומרת הגמרא, אולי דולווה, אולי זה ארדוף. ארדוף הנחלים, אומרת הגמרא, לא יכול להיות. דרכי הדרכי נועם, יכול להיות שלום, זה רעל, צמח רעיל. אולי זה אמין ההוא. לא, זה שורט את הידיים, דרכי הדרכי נועם, יכול להיות שלום. הגמרא בסוף מביאה ראיות, הדס. יש לו שלוש, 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 תלתה, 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 תרפה. תרפה זה אלים, אוקיי. וערבי נחל. אמרת אמרה, אולי זה צפצפה. הגמרא דנה ומביאה ראיות בסוף, זה ערבה ששוכנת על גבי המים. רבותיי, כל הארבע המינים שבלולב נלמדים רק בתורה שבעל פה. בלי זה... עכשיו, אני שואל, האם מישהו פעם ראה בן אדם שבא לכותל המערבי, כל הכותל מלא אנשים עם לולבים בידיים? מישהו ראה פעם מישהו שמביא מין אחר, אחד מהארבעה, אחד שם נענה, שיבה, לואיזה, יש? אחד הביא פמלה, אחד הביא... לא תראו בעולם. איך זה יכול להיות? איך התורה עברה בצורה כל כך מדויקת? רבותיי, יש לנו תורה מדויקת ומדוקדקת. אני פה גר בשכונה, איך זה נקרא? חזון עובדיה. יש הכוח, חזון עובדיה. ובהתחלה, שבאנו לבניין, אני באתי מהראשונים, אני קניתי את הבית על הנייר, אז הגענו לשם, והיו צריכים לעשות לנו תיקונים, בנירות, אתם יודעים, מהקבלן, יש כל מיני תיקונים, אז פגשתי איזה ערבי אחד שם, תגיד, אתה יכול לבוא אליי שיום ראשון הבא? וואלה, לא יודע, נראה, אולי יהיה לנו חג, אולי לא. מה, תראו, מה? מה זה אולי יהיה חג, אולי לא? יש חג או אין חג? הוא יודע, זה תלוי בירח. חולה ירח, אתם מבינים? הם לא יודעים אם יהיה חג. אצלנו בתורה, רבותיי, שמור את חודש האביב. חכמים צריכים לעבר שנה. למה מעברים שנה? מה שמות סתם עובר, אתם יודעים? כי כל... אנחנו מדויקים, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, זה החשבון של החודשים. אנחנו עושים חשבון שבכל שנה חסר לנו 11 יום בין חודשי לבנה לחודשי חמה. כל שלוש שנים אנחנו משלימים כדי להדביק פער. שמור את חודש האביב, צריכים לשמור שתמיד פסח ייפול באביב. סוכות ייפול בדיוק בתקופה הזאת של הסתיו. אין תזוזות בעם ישראל, לא תראו בחיים. פסח פתאום בקיץ, אצל ערבים? חג אחד בקיץ, אחד בחורף, אחד בסתיו, אחד באביב, אחד בכלל לא הגיע. שכחו אותו, איפה הוא? תגידו לי, אתם השתגעתם. עם ישראל מדויק, יש לנו תורה פלאי פלאות, ואנשים מקשקשים שטויות. ושאלתי אותו אחד, אמרתי לו, תגיד לי. או בדיוק, אמרתי לו, תגיד לי, אבא שלך נפטר, נכון? עלי רחמו, רחמו. חזק וברוך על הרחמו, מצוין. אז תגיד לי, שנייה, אמרת קדיש על אבא שלך? בטח! אמרתי לו, קדיש כתוב בתורה? אמר לי, בוודאי. אמרתי לו, לא יודע, אולי יש לך קוראן אתה. אצלנו אין בתורה קדיש. זה לא בתורה, אז איפה זה? אמרתי לו, זה חכמים. אלה שאתה צוחק עליהם. ואתה קורא את מה שהם אומרים. בצינות. אמרתי לו, תגיד לי, אתה שומר שבעה? כן. אל תגיד לי שזה לא כתוב בתורה. אמרתי לו, לא. לא כתוב בתורה. מדאורייתא, יום אחד אבל. שנאמר, ואחריתך כיום מר. דרבנן, שבע. וואו, טוב. הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. אמרתי לו, והשכבה עשית לאבא שלך? תגיד לי שהשכבה זה לא מהתורה. אמרתי לו, השכבה? אתה רוצה זמן, אני אשכיב אותך. מה זה השכבה? אין בתורה דבר כזה. אז מה זה? אמרתי לו, נשמה, אתה לא יודע כלום מהחיים שלך.
אתה לא יודע אפילו להחזיק ספר, אני אתן לך חומה שאתה לא יודע מה כתוב שם. אתה יוצא לספר לי אם אתה יודע מה חזל אמרו ומה חזל לא אמרו, ואתה רוצה להחליט? תגיד לי, אתה השתגעת? אתה התחתנת עם אשתך, אמרת לרת בקודש לבדבת זו כדת משה וישראל. כדת משה וישראל. אתם יודעים שהגמרא אומרת, חכמים יכולים לבוא? הם רואים מישהו עושה טעות, הפקיעינו רבנן לקידושין, מן החכמים יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו מפקיעים את הקידושין של האיש הזה, הוא כאילו לא נשוי. אתם יודעים את זה? אמרת כדת משה וישראל. חכמים עושים את זה בנסיבות מסוימות שמבטלים את הקידושין מהאדם. אתה אמרת כדת משה וישראל, נשענת עליהם. זאת אומרת, רבותיי, שאנחנו צריכים לדעת שהתורה שלנו היא שלמה, יש לנו, כן? אין עם ישראל, רבי שרב סעדיה גאון כותב, אין עם ישראל ומה אלא בתורותיה, לא בתורתה, בתורותיה. שני תורות אומר רב סעדיה גאון, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. קראים, מלשון קרא. קרא, פסוקים, לא מאמינים ברבנן. מה חכמים אמרו, לא מעניין. הוריתם אותו, הם תולים את הציצית על הדלת בבית. תולים את הציצית על הדלת, הוריתם אותו, לא נושאים על הגוף. בשבת כתוב, לא תבערו אש בכל מושבותכם ביום השבת, הם יושבים כל השבת בחושך. לא מדליקים, אסור. פרד הרב עובדיה עליו שלא מספר שהיה לו שכן קראי למטה. הוא היה גם למעלה, והיה למטה. היה לרב שם השטיח, והיה חור מתחת השטיח, והיה חודר לו אור. אז הוא דופק לרב, אומר לו, שבת! שבת, הוא אומר לו. הוא אומר לו, שבת! הרב אומר שרשעים בחושך ידמו, אומר שלא יהיה רק בשבת בחושך, זה כל החיים שלהם שיהיו בחושך. אבל אנשים משוגעים, לוקחים את התורה ועושים מן הליצנות, לוקחים ועושים קשקושים. הלו, או כן או לא. אליהו הנביא, כשפנה לנביאי הבעל, אתם יודעים מה הוא אמר לעם ישראל, ליד נביאי הבעל, הוא אמר להם ככה, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו, ואם אדוני הוא האלוהים, לכו אחריו. למה אתה מזגזג? לוקח את הקדוש ברוך הוא בתור עוגן הצלה. פעם פה, פעם שם. פעם מעניין אותו הלכה, פעם יום מעניין אותו הלכה. אבא שלו נפטר, מתקשר לרב. מותר לשמוע שירים. אח שלי, אם זה העבירה שלך, תשמע שירים, באבא שלך מת, אתה תהיה צדיק יסוד העולם. הוא מחלל שבת, הוא עושה את כל העבירות שבעולם, מותר לשמוע שירים. זוז, תחבא, תגיד, זה אפילו לא, זה דרבנן, אבל אני יום אחד הייתי בוורט, אתם יודעים מה זה וורט, שעושים הסכם בין ההורים, שיש זוג שרוצים להתחתן, בחור מהישיבה, ועם בחורה שהכיר, הולכים להתחתן, אז אני יושב בבורד. אז האבא אומר, כבוד הרב, אני רוצה לומר שלא תחשבו אפילו לרגע שאפשר לעשות בתקופה הקרובה חתונה. אמרתי לו, למה? הוא מספר לי, אבא, שאמא שלו נפטרה. כאילו, זה שאמא שלך נפטרה עליה שלום, אבל צריך לעשות את החתונה. הפוסקים כותבים שאפילו צריך לעשות חתונה, ועשו לדחות חתונה, וגם אתה תהיה בחתונה והכל בסדר. לא! אסור! אני אומר לו, תשמע, אני יושב מולך פה, אני רב, אני אומר לך בהלכה, זה מה שכתוב. לא! אז אני לא שומע בכל ההלכה. אתם יודעים, הוא מחמיר. הוא מחמיר יותר מה שההלכה אומרת. תגיד לי, בענייני שבת אתה גם אתה מחמיר? בצניעות אתה מחמיר? תגיד לי, אתה מחמיר גם כן בענייני כשרות? מה? וזה לא חומרה, זה הפוך מההלכה. זה שטויות. זאת אומרת, רבותיי, אנחנו נאמר בתפילות ביום הכיפורים, בוידוי של רבנו ניסים, אנחנו נאמר את אשר אהבת, שנאתי. ואת אשר שנאת, אהבתי. בתורתי מאסו ובתורתם בחרו. מה שאני ציוויתי אותם ממואסים בזה, הם ימצאו לעצמם תורה חדשה. רבותיי, אני אומר, מגיעים לראש השנה, את כל השטויות האלה צריך להעיף מהראש. צריך לדעת, אם אני עובד את השם, אני עובד אותו כמו שהוא רוצה, לא כמו שאני רוצה. אני לדודי. כל האני שלי, האגו הזה, זה רק לדודי. אין לי שום רצונות ואין לי שום דבר בראש שלי. כל מה שאני עושה בחיים שלי עכשיו זה רק על דעת המקום ברוך הוא. שום תזוזה מההלכה, שום תזוזה מהדין. רבותיי, זה נקרא בעל תשובה. דעו לכם, אדם שאומר אני עושה תשובה והוא נשאר עם אותו שטויות בראש שלו, על זה נאמר תובל ושרץ בידו. אתם יודעים מה זה תובל ושרץ בידו? אדם שנגע בשרץ בזמן בית המקדש, שהיו נזרים תומה וטהרה, נגע בשרץ, לא כמו שהרבה אנשים מבולבנים חושבים שמי שנגע בבעל חיים טמא, הוא נהיה טמא. בעל חיים, בעלי חיים לא מטמאים. כל זמן שהוא חי, תיגע בחזיר, חוץ מכבודכם, תיגע בעכבר, תיגע בג'וק, תיגע במה שאתה רוצה, הוא לא מטמא. רק במותם הם מטמאים. מי? יש את אותם שהתורה כתבה עליהם, על שמונה שרצים שהתורה כתבה עליהם, החולת והעכבר וכולי. אדם נגע בעכבר מת. הוא נטמא. בזמן המקדש הוא היה צריך להיטהר.
טוב. רבותיי, הוא הולך לטבול. אתם יודעים איך הוא בא לטבול? הוא מחזיק את העכבר ביד, טובל איתו ביחד. הוא מתאר גם את העכבר? מה אתה עושה? זרוק את העכבר ותטבול. כל עוד אומרים חזל שהוא מחזיק בעכבר וטובל, הוא נשאר תמה כמו שהוא היה. כי הוא לא עזב את העכבר. אז עדיין כל רגע אתה במגע עם העכבר, ואתה תמה. מתי אתה תהיה טהור? זרוק את העכבר, מודה ועוזב, ירוחם. תזרוק את העבירה מהיד שלך. ואתה, אם אדם בא לראש השנה וליום כיפור עם אותו דעות, עם אותם שטויות, עם אותם מבלים, עם אותם החלטות שגויות שהוא היה פעם, הוא נשאר אותו דבר. יכול לעבור לך 70-80 ימי כיפור, פעם אחת לא כיפר לך. פעם אחת בחיים שלך יש אנשים בגיל 90 מתו, בחיים יום כיפור אחד לא כיפר להם. לא מכפר. נפסק להלכה. יום הכיפורים מכפר רמב״ם. יום הכיפורים מכפר לשווים, ואינו מכפר לשאינם שווים. מה זה שווים? תשובה. מה זה תשובה? וידוי וחרטה וקבלה לעתיד. וידוי, והתוודו את העוונם ואת עוון אבותם. צריך להתוודות, להגיד מה חטאתי. להתחרט בחרטה אמיתית, חרטה ולא חרטה. כן? חרטה. אתה יודע מה זה חרטה? מתנועה עומק הלב, להתחרט וקבלה לעתיד. בחיים אני לא חוזר לעוון הזה. אם לא כך, רבותיי, אין כאן תשובה בכלל. והאדם הזה לא חזר בתשובה, יום כיפור לא עשה לו שום דבר. מלבד שהוא יצם ביום כיפור, הוא ניצל מכרת. חזק וברוך וקיים מצוות עשה של והניתם את נפשותיכם ביום הזה. זהו. חוץ מזה, מעבר לזה, אין שום דבר. לא כלום, לא כיפר לו ולא שום דבר. הוא היה בתפילות, התנדנד, צעק, הלך הביתה כמו שבא, אותו דבר. זה כמו שאחד טבל עם השרץ, אותו דבר. הוא הלך למקווה, הוא שילם 12 שקל בחסידים, שילם, נכנס, טבל, עלה, יצא, טמא כמו שנכנס. אותו דבר. מה? דבר כזה, רבותיי, לעשות צחוק מהעבודה. עבודה צריכה להיות עבודה מושלמת. לעשות את הדברים כמו שצריך, כמו שקדוש ברוך הוא מצווה. לא כמו שאני רוצה, אלא כמו שההלכה אומרת. זהו זה, רבותיי. כשמגיעים ליום הכיפורי, לראש השנה, צריכים שהראש יתחיל לעבוד. ראש השנה. בואו נתחיל לעבוד על הראש שלנו, לחשוב מחשבות נכונות. ללכת עם קו ישר. קודם כל, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. תאמין בקדוש ברוך הוא, תאמין גם בתלמידי החכמים. תאמין בתורה. תלמיד בתורה, תלמיד ברבי שמעון בר יוחאי, ברבי מאיר בעל הנס, כל אלה שנתנו לנו את התורה שבעל פה העבירו אותה עד אלינו. אם זה התנאים, ואם זה האמוראים, אביי ורבא, אם זה רבי יוחנן וריש לקיש, כל גדולי העולם הללו שכל אחד מהם לא נרשם שמו בתוך הגמרא, כל אמורא שנרשם שמו בגמרא, אם לא יכול להחיות מת, לא חושמים שמו בגמרא. הוא הולך ברחוב, רואה מת, אומר לו, מה אתה עושה פה? קום לך הביתה. הוא קם, הולך הביתה. שתבין על מה מדובר. זה העוצמה של האנשים האלה. זה אנשים הגמרא במסכת עבודה זרה מספרת על רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא שהוא היה חבר וידיד נאמן של אנטונינוס המלך אנטונינוס הוא היה גוי אמא של רבי הניקה את אנטונינוס אמא של אנטונינוס הניקה את רבי הם היו חברים בלב ונפש עד כדי כך שאנטונינוס כל כך חשק בלימוד התורה אנטונינוס הלך חפר מערה מנהרה מתחת הבית שלו עד הבית של רבי פחד שידעו שהוא לומד תורה היה יורדים בלילה לשם, נפגשים, יושבים, לומדים תורה. מה עושה אנטונינוס? בא עם שתי שומרים. עכשיו, הוא לא רוצה שידעו שהוא לומד תורה. אז כשהוא היה נכנס לפתח של המנהרה, היה הורג שניהם. כל יום הורג שניים. אכפת לו, יש לו מלא. יש לנו מלא כאלה. יום אחד, שהוא בא ללמוד עם רבי, הוא אמר לו, תשמע, שאני בא ללמוד לך שאף אחד לא יהיה פה. שלא יהיו פה בני אדם. יום אחד הוא נכנס, הוא רואה שני תלמידי חכמים ביד רבי. מה אתה עושה? אמרתי לך שלא יהיו פה בני אדם. אבל זה לא בני אדם. אז מה זה? אמר לו, זה מלאכים. טוב, מלאכים. אמר להם, לכו תקראו, הוא חושב שהוא עושה צחוק. לכו תקראו לשתי השומרים שלי בחוץ, היו שיבואו לפה. עכשיו, השומרים, הוא הרג אותם בכניסה. אלה הולכים. יא, מי הרג אותם? שלא יודעים שהוא הרג אותם. מה נבוא נגיד למלך שהם מתים? אין משיבים על הכלכלה. זה לא יפה. טוב. הלו, קומו. קם, הוא הביא אותם למלך. אני הרגתי אותם. מה לא, אמרתי לך שזה לא בני אדם, זה מלאכי. הוא לקח חרב, דקר אותם עוד פעם. הרג אותם בחזרה. אמרת, עשה טוב הפעם הבאה, תביא לו, לא בני אדם, לא מלאכי. מה תביא לפה אף אחד? ככה היה. אצלהם לאחריות מת זה ככה, זה כלום. זה מילים, זה דברים שביום יום. הם לא מתעסקים עם זה יותר מדי. כשהיה צריך, היו עושים. שתבין על מי מדובר. אנשים באים, והיו מלעיבים במלאכי האלוהים. כך כתוב בספר דברי הימים. אנשים עושים צחוק בתקופת עזרא, צוחקים מהנביאים. נקראים מלאכי האלוהים. איך קראו לנביאים ולתלמידי חכמים מלאכי האלוהים? הגמרא אומרת, במסכת גיטין, אומרת הגמרא שם, דע לך, כל המלעיג על דברי חכמים, ומה דינו בגיהנום?
צוחק על דברי חכמים. אומרת הגמרא, כל המלהיג על דברי חכמים נידון בגיהנום בצואה רותחת. שמעתם איזה עונש? זה אחד מה... אתם יודעים, בגיהנום יש לונה פארק שלם, יש שם רכבת הרים, רכבת שדים, יש שם כל מיני. אחד הדברים זה צואה רותחת. אתם יודעים מה זה צואה רותחת בר מינן? זה צואה מבעבעת. זה חום אימים, זה לא חום כמו שלנו. ושם שמים את הבן אדם הזה, מי שצחק מדברי חכמים. אומרת הגמרא שנאמר, ולהג הרבה יגיעת בשר. כל המליג את החכה לחכמים, נידון ביגיעת בשר. ואין לך יגיעת בשר, אין לצוואר אותה. כך הגמרא אומרת, תדעו לכם רבותיי, זו לא בדיחה. זו לא בדיחה. אדם לא יכול לקחת את התורה ולעשות ולצחוק. אנחנו יהודים, פוחים בדרך התורה, אנחנו יודעים שאנחנו, תורתנו היא אמת. הקוריאנים לומדים גמרא. הם לומדים גמרא, לא לשם שמיים. הם שמעו שהגמרא מחכימה את האדם, והם מתפעלים כל כך מבחורי הישיבות. פה לא רוצים לשלם מבחורי הישיבות כסף. אם היה להם כל אלה, כמו שלנו, נוצאים לכל אחד $10,000 בחודש רק שילמד תורה. הם נכנסו לפונופי שמתעלפו. הייתם צריכים לראות, ראיתי סרטון, אתם לא מאמינים. הרב רפאל אוחיון שבריא היה פה, הראינו את הסרטון. אתה רואה אותם, איך הם מתפעלים. הם לא יודעים את נפשם, מגיעים חדשים לחור ישיבה בכזו הערכה והערצה. איי, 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 הלוואי שפה בארץ שלנו ידעו להעריך תורה. הלוואי שכל המפלגות האלה שחרטו על דגלה מלחמה בתורה, בהשם ובתורתו, היו מבינים מה זה הערך של תורה באמת. כי אז היו מקיפים את הכוללים ואת הלמודי התורה של הילדים הקטנים ואת הישיבות, מקיפים אותם, כמו שכתוב, שחזל אומרים שאם הגויים היו יודעים מה בית המקדש מביא להם, לגויים ברכה, היו מקיפים את בית המקדש, לא רק שלא מחריבים אותו, מקיפים אותו בדובים ועריות לשמור עליו, שאף אחד לא יעז להתקרב אליו, מרוב שהיה מביא שפע על העולם. להם, לגויים. חג הסוכות, עכשיו מתקרבים לסוכות? היו מקריבים 70 פרים כנגד 70 אומות העולם, לכפר עליהם. למה? מרחמיו על כל מעשיו. גם על הגויים אנחנו מתפללים. אז אנשים לא... אנחנו מתפללים בתפילה, בראש השנה, על המדינות, תן שלום בעולם. מתפללים על זה. זאת אומרת, רבותיי, אם היו יודעים במדינה פה, כל האנשים האלה המשונים, היו יודעים באמת מה כוח התורה מגן על הארץ הזאת. כל הניסים שאתם רואים פה שנעשים, אתם חושבים שזה בדיחה, זה נעשה לבד? זה נעשה מכוח התורה, זה נעשה מכוח המצוות, נעשה מכוח שמירת השבת, מכוח החסדים שאנשים עושים. זה לא נעשה סתם. זה לא נהיה לבד. רבותיי, הניסים שאנחנו חיים פה, אנחנו לא יכולים להכיל את זה בשכל שלנו בכלל. זה ניסי ניסים, כל רגע נס, כל רגע מנסים לעשות פיגוע, ואתה רואה פתאום זה נוטרל וזה חוסל, ומה יכל להיות, ואימא לה, ואימא לה. זה לא נהיה לבד. רבותיי, תדעו לכם, רבי יעקב אבדין כותב בספרו היעבץ, כותב בסידור שלו, חי ראשי אומר, אני נשבע, אין לך נס בעולם גדול, אפילו לא קריאת ים סוף וכל הניסים, כמו הנס הזה, שהעם ישראל הוא כבשה אחת בין 70 זאבים, חשופי שיניים, רוצים לטרוף אותנו. רבותיי, תדעו לכם, כל שנייה, כל שנייה שאנחנו נמצאים פה, שנייה, תסתכלו על השניות, 1, 2, 3, כל שנייה זה נס שלא בולעים אותנו. איך אנחנו אומרים בתהילים? בזה נסיים. לולא השם שהיה לנו, אמר לישראל, לולא השם שהיה לנו, וקום עלינו אדם, אזי חיים בלעון ובחרות הפעם בנו. אזי המים שטפונו נחלה עבר על נפשנו. אזי עבר על נפשנו המים הזדונים. ברוך אדוני שלא נתננו טרף לשיניהם. נפשנו כציפור נמלטה מפח יוקשים. הפח נשבר. ואנחנו נמלטנו. למה? רק בגלל דבר אחד. עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ. אין שום דבר אחר חוץ מזה. אותי סיכומו של דבר, ראש השנה מגיע, בואו נתחיל את זה מהיום. אין מאוחר, מוקדם או מאוחר בתורה, גם מי שלא התחיל עד עכשיו. היום כשניגשים לעשות סליחות, שזה יהיה מקירות הלב. שזה יהיה באמת לא באמירה בפה. שזה הלב שלנו יצעק. שאנחנו נרגיש שהלב מכה אותנו, לא אנחנו מכים את הלב. הלב יכה אותך, איך אתה יעזת לעבור על מאמרו של מי שאמר והיה העולם. רבותיי, זהו, זה השעה עכשיו, שעה גדולה ככה לפני ראש השנה. הניצול של הסליחות האחרונים לפני ראש השנה. נעשה עכשיו בעזרת השם התרת נדרים. כל אחד שרוצה לכוון על אשתו ועל בני ביתו, יכול. יכול לכוון על אשתו ועל בני ביתו, שגם הם יצאו ידי חובה. אם זה הבעל, יכול לכוון על אשתו ועל בני ביתו. כן? בעזרת השם יתברך, ברור עולם ישמע תפילתנו ברצון. שכל אחד באמת מאיתנו, רבותיי, אני אומר עוד פעם, להתפלל מקירות הלב, בכל רם, נגיד את הסליחות בעזרת השם, באמת מקירות הלב, מי שיכול להוריד דמעות, ועלתו זכותו גדולה מאוד מאוד. העולם יהיה בעזרנו, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות.